שלום לרבנו האהוב, שלום לרב יהודה גלעד, רב המכינה במעלה גלבוע ורבה של הקהילה בקיבוץ לוי. שלום הרב יהודה גלעד. שלום, שלום וברכה, צהריים טובים. היום בתפילות תשעה באב בקהילה שלך בקיבוץ לוי תוקדש קינה מיוחדת, תפילה לאסון הנורא שחווה עם ישראל בשבעה באוקטובר בשמחת תורה. האם השילוב של הקינה הזו זו החלטה שלך? החלטה משותפת, הצעה שלי, אנחנו לא היישוב היחיד, יש הרבה קהילות בארץ שלנו למעשה נשלב השנה שתי קינות, הקינה הזאת ועוד קינה אחת שנקראת קינת בערי, ונראה לנו שזה כל כך טבעי ומתבקש, כי באמת תשעה באב השנה הוא שונה מכל שנה ושנה. אני פשוט, אתה יודע מה, אני אזכיר לך חיים, שיחות שלנו בתשעה באב לפני שנים ספורות, אני לא זוכר מתי זה, לפני שנה או שנתיים או שלוש, שאלת אותי באמת, מה העניין, אנחנו כבר בזמנים אחרים, במקום אחר, מה העניין הזה של תשעה באב ולהשבית את הכל ו... וכולי, ואת בתי העינוגים, זה לא מתאים כבר בזמננו. ואני חייב לומר שגם אני לפעמים התקשיתי בזה, יש קינות שאתה קורא בספר הקינות, ואתה אומר, אנחנו בואו במציאות אחרת, יש מדינה, חזקה, גאולה וכולי. הנה באה השנה שעברה, באה שמחת תורה האחרון, ופתאום קיבלנו תזכורת, מה זה גלות? פתאום גלות בתוך מדינה, היה לנו 24 שעות שלא הייתה מדינה, או 48 שעות, שלא הייתה מדינה, היו אזרחים, הכל לא פעל, ופתאום ראינו מה זה הגורל היהודי, את הדבר הנורא הזה של פוגרום בצורה איומה ביותר, של גברים ונגלדים ונשים ואונס. פשוט, פתאום קיבלנו דוגמה להיסטוריה של עם ישראל בגלות, ופתאום הבנו שאנחנו על אותו רצף. אתה יודע, גם מי שקורא את מגילת איכה, ואתמול קצת הלעלתי, זה מיוחס לירמיהו, כמו כותב את הכותרות של הימים האלה. אנחנו בדד נשכון, מעושים היינו בין העמים, כל אויבינו קמו עלינו, והוא מדבר במילים כמעט ברורות, על שלטון רקוב בירושלים הוא מדבר. כן, נכון, והנביאים מדברים בזה, גם ירמיהו, גם ישעיהו, רחצו, יזעקו, השירו רע מעליכם מנגד עיניכם, ציון במשפט תיפדה, ושווה בצדקה, משפט, מערכת משפט, כל הדברים האלה שהם צדק וחסד, שהם הבסיס לקיומנו. אבל אני אומר, אנחנו צריכים להבין שתשעה באב הוא לא עוסק רק בעבר, הוא עוסק בהווה וגם בעתיד, וזה העניין, הוא לא ממוקד. זה נכון. הוא קורא לנו קריאה לראות מהם הסיבות שהביאו לחורבן, ואיך ללמוד להימנע מהן, והאם אנחנו משכילים לעשות את זה, אוי ואבוי לנו. זה נכון בקהילה שלך, זה לא קורה נגיד בבתי כנסת של חרדים, וברוב בתי הכנסת בישראל, תוספת של קינה לאירועי שמחת תורה תשפ"ד. לא, אז אני אחדש לך, לדעתי, היום ברוב בתי הכנסת הציונים דתיים, לא בחרדים, אני מסכים איתך, בתי כנסת הדתיים לאומיים, לדעתי בחלק גדול מהם, אם לא ברובם, מוסיפים, כן, מוסיפים קינה. וזה מגיע ככמיהה של הציבור, כצורך נכון, ממש, אמיתי נכון. של הציבור. נכון. האם אתה יכול לקרוא לנו קטע אחד או שניים מאותה קינה שכתב ירון בן דוד מקיבוץ בארות יצחק, הילל על יום היום ונורא בשנת התשפד בשמחת תורה. תן לנו איזה בית שאתה חושב שהוא... בוא, אני אנסה תוך כדי דיבור, כן, לראות את זה גם אצלי, זה במכשיר, כן. אז למשל, כשאני חושב על הבתים האחרונים, זה הרי לפי סדר א' ב', אז הוא מדבר שם על פרעו פרעות בגדרות היישובים, צורי ישראל חוטפים ושובים, קומץ גיבורים מלחמה משיבים, רצים מול האש להציל תושבים, שרפו צוררינו אמהות על בנים, תומכיהם לא חמלו על נשים וזקנים, חוסה על עמך אליך פנים, זכור את דמם, אל תסתר הפנים, קדש את שמך, נקום דם המעונים. זה, אתה יודע,
כשקראת את זה, צמרמורת אחזה בגבי, כי זה טקסט שנכון לפוגרומים שהיו בפולין, ליטא ואוקראינה, זה טקסט שנכון לימי השואה, ועל אליי זה טקסט שנכתב על אשר קרה לנו עכשיו בעוטף עזה. זה בלתי נתפס, פשוט. ממש ממש לא נתפס. ואנחנו צריכים ללמוד מזה, זה הנקודה. אסור לנו רק לשקוע באבל, צריך להתאבל, צריך להיות עצובים, אבל צריך ללמוד מזה בשיח שבינינו, קודם כל, בשיח שבינינו, ביכולת שלנו למצוא שפה משותפת עם מי שאנחנו לא מסכימים. קל נורא, ובוא אני אומר לך, חיים, כולנו לוקים בזה, להאשים את הצד השני, אבל תמיד צריך לבדוק איפה אנחנו אם לא בסדר. האם למשל, האם למשל הרב גלעד, בוורט, בדרשה שאתה תישא היום מול הקהילה שלך, אולי אפילו במכינה, אתה תגיד משהו על המצווה הגדולה של פדיון שבויים והצורך להחזיר אותם, אף על פי שגם הסיפור הזה, העניין הזה, שנוי במחלוקת בתוך עמנו? אני מדבר על כך רבות, גם אצלנו בישיבה במעל הגלבוע, זו ישיבה לא מכינה, עושים שירות צבאי מלא, אבל זאת ישיבה, ואנחנו, וגם פה בקהילה, אני מדבר בעיקר על הצורך לכונן את השיח מחדש, שירינו שיש בכל צד יש היגיון, צריך בסוף של דבר לקי הכרעה, אבל אי אפשר לומר שכל האמת אצלי, מי שבטוח שכל האמת אצלו, זה סוגר, זה נועל, וזה מה שמביא לשרפת האסמים, כשאתה בטוח שרק הדרך שלך נכונה, אז גם בעניין הזה אין ספק. אנחנו, אני חושב שכולנו מזדהים עם העניין הזה של שחרור, יש כאלה שחושבים בצורה שצריך לשלם מחיר פחות, או לנסות למשוך מצא ומתן יותר, אני לא נמצא שם, אני מסכים שבעיניי זה כרגע מצווה שהיא עוברת, שכל יום שעובר הוא באמת נורא והיום. אבל גם אני לא מספיק מודע לפרטים, הרי כולנו מבינים שיש איזשהם גבולות, הרי גם אלה שצועקים עכשיו עכשיו, אני לא מבקר אותם, מבינים שיש דברים שאם הם היו דורשים שניתן להם חיל אוויר, אף אחד לא אומר שנשחרר בגלל זה, או שניתן להם טנקים. אז זאת אומרת שיש פה, השאלה איפה שמים את הגבול, ואני חושב שיותר ממה שחשוב, העניין הקונקרטי חשובה הגישה, היכולת להבין שאנחנו פה אחים, ומה שהיה לא יכול להיות, ומה שנורא בעיניי, שבחודשים האחרונים אחרי המלחמה, הייתה תחושה שהנה, יצרנו איזה משהו של אחדות, של, של, של ריבוי דעות, מחלוקת, אבל מתוך כבוד הדדי, מתוך תחושה, רק שבאותו טנק, באותו נגמש, באותו נמר, יושבים ביביסטים ואנטי ביביסטים, חילונים ודתיים, ימנים ושמאלנים, איך אפשר לא להבין שכל הוויכוחים האלה הם כאלו כאפס לעומת הרוע שעומד מולנו? איך אפשר לא לעמוד מולם ביחד? והנה, עברו כמה חודשים, וחזרנו לשיח הרעיל הזה, לשיח הזה המשמית הזה, השיח הזה שקורא אותנו בפנים. וזה בעיניי האיום יותר גדול, יותר מחיזבאללה ואיראן, האיום הפנימי של הקרע הפנימי, הוא בעיניי האיום הכי גדול שמאיים עלינו. וזה בלי ספק, ועכשיו בשנים האלה זה התחדד, לפני 2000 שנים, האימפריה הרומית הייתה האויב שלא היה לנו שום סיכוי מולו, והקיצונים המשיכים הובילו לאימות איתם, והיום נדמה שהאויב הכי מר שלנו, זה אנחנו עצמנו, מה שקורה בתוכנו, בלי ספק בכלל. נכון, ועל זה אנחנו צריכים להקדיש את, את העוצמות שיוצאות מתוך העצב של תשעה באב. לא לשקוע רק בעצב, אלא לחשוב איפה אנחנו יכולים לתקן, איך אנחנו יכולים לשנות את השיח, איך אנחנו יכולים להגיע לאיזושהי הסכמה בינינו. כן. אני חייב לשאול אותך, בגלל שאני מנסה להבין, האם במה שאני אומר עכשיו, יש משום מחלוקת. אני באבונותיי מחזיק בדעה, בתפיסה, שמדינת ישראל, המעשה הציוני, הוא בית שלישי לכל דבר ועניין. האם הרב גלעד, אני כופר בעיקר, או שמה זה הוגן ואפילו מותר? אני חושב שזה ודאי הוגן ומותר. הבית השלישי, הבית הריבוני. חסר לנו עדיין הקומה רוחנית, חסר לנו עדיין הצדק, המשפט, המוסר, שנהיה עוד מופת לגויים כמו שהנביאים מדברים. לכן זאת לא הגאולה השלמה, אבל לכן אנחנו מתפללים כל יום שהקדוש ברוך הוא ייתן, אבינו שבשמיים יצור ישראל וגלו, ברך את מדינת ישראל ראשית צמיחת גאולתנו. זה שתי מילים שקצת מנמיכות, כן? זה המטבע יפה שטבע הרב הרצוג, הרב הראשי הראשון. זה ראשית צמיחת גאולתנו, זאת לא הגאולה, זה לא הבית השלם, אבל כן, זה בית
אין ספק זה בית שלישי, אין ספק בזה, קיבוץ הגלויות שפה, מספר היהודים שפה, הריבונות היהודית שפה. אפילו הנס האלוקי שאפשר לכל זה לקרות. נכון, זה נכון. בית, זה בית שלישי, ואנחנו מסכימים לסיום שהחוק, המוסר, הערכים היהודיים, בסופו של דבר, זה ולא אחר, החישוק שיכול להציל אותנו גם מעצמנו וגם מאויבינו סביב. ממש כך, שנתבשר בשורות טובות, שנלמד מזה לכך, ושבאמת מתוך זה נשמור את ביתנו הזה, את הבית השלישי הזה, ואפילו נוסיף עליו את הקומה השלמה של, של מופת, של אור לגויים. הרב יהודה... במשפט תיפדה ושווה בצדקה. משפט וצדקה, זה היסוד. הרב יהודה גילה, תודה רבה לך. תודה לך.